ערבייה מוסלמית ישראלית גאה. אני קוראת לערבי ישראל, צאו מהגטו שלכם, צאו לרחובות והפגינו, תפסיקו להיות קול דומם, עם ממורמר מקובל. الله أكبر الله أكبر. נולדתי בעכו העתיקה, נולדתי בחברה מוסלמית והיו גם נוצרים. גרנו ביחד, גם אהבה, אחווה. לא הייתה שנאה גם בין מוסלמים ונוצרים. אנחנו 7 אחים, אני השלישית, 2 בנים לפניי. תמיד הייתי המורדת, תמיד הייתי הבן בבית, הגבר בבית. אפילו יש לי את השם כינוי בשם גבר עד היום. זה הבית של אחי, הוא מתומכים של ג'מה, אז אנחנו שונים, אנחנו גרנו בבית של קומוניסטים. אבא שלי היה קומוניסטי, אבל לא קומוניסטי של היום, קומוניסטי של פעם. וזהו, ואנחנו שונים. אנחנו שונים, הנה, תראים את השלט. בא לי כאילו לעלות למעלה לשרוף את זה. אבל כמו שהוא לא מתערב לי בחיים, אני לא מתערבת לו גם. זה מחזיר אותי 33 שנים אחורה. ופה הייתה מכולת, ממש, ולמטה הייתה מכולת של המשפחה שלנו. כאילו נזכרתי פתאום באבא, פשוט מרגש אותי, כן? כאילו אני מרגישה אותו עכשיו איתי לידי, מדהים, בא לי לבכות כבר. אוי, יאללה. מעניין שאני לא חושבת על אבא שלי ואני כועסת עליו המון שנים. ועכשיו שהחזרתם אותי לפה, החזרתם אותי הקשר הדם הזה. ואני שנים לא מדברת עם אבא שלי, מאז שהוא הוציא אותי מהבית ספר. כעסתי עליו, גם כשנפטר לא הלכתי להלוויה שלו. לא יכולתי לצחוק, אני לא סולחת לו. עד היום אני לא סולחת לו. ועכשיו אני באה לי פה, אני רואה את אבא כאילו. מתחרטת שלא סלחת שהוא היה בחיים? לא מתחרטת, אני ממש לא מתחרטת כי הוא הרס לי את החיים. הוא לא התכוון, זו החברה, זה שוב, משם אני שונאת את החברה. משם אני שונאת את החברה שלנו, התובענית, שהיא מעדיפה את הגבר מאשר הילדה. זה כאילו אני רוצה לחזור אחורה ולתקן, אני רוצה כאילו שיהיה אחרת. או שכואב לי, כי ידעתי שיכולו להיות לחיים טובים. אם רק היה אחרת, הכל. אם רק יכולתי לחזור אחורה, הייתי משנה הכל. בגיל 21 כבר הייתי אימא. ידעתי שאני הולכת להתגרש. ידעתי שזה לא הבעל המתאים. אבל רציתי להתנקם באבא שלי. בתמונה הזאת יש הרבה כאב, המון. אם תסתכלו לעיניים, תראו את העצב שיש בתוך העיניים. כאן רציתי ממש, אחרי הגירושים, רציתי להוכיח גם להיות אישה גרושה זה לא בושה, להיות אישה גרושה זה אני לא צריכה שיחרימו אותי, ולמה שיחרימו אותי? אז הלכתי, עשיתי עגלים באוזניים, היו לזה 20 עגלים, כל אוזן, נזם באף, עקיל בטבור, קעקועים. אני זוכרת שהייתי יורדת תמיד והייתי בוכה, הייתי עומדת שם, הייתי צריכה לשים כאילו כיסוי ראש בשביל לכבד את המקום, ולא רציתי. ובתוך הדיון, בחדר של הדיון, אם לקבל את הגט או לא, זה גם היה זלזול, כאילו מה פתאום שתתגרשי, מה פתאום שתגורי גם לבד, כאילו לא פעם ולא פעמיים הייתי יורדת מהמדרגות כאן עם בכי, פשוט עם בכי, לבד, לא הייתה לי תמיכה גם של המשפחה. לא אח, לא אחות, לא אמא, לא אבא, לא כלום.
כשהתגרשתי גם, חשבתי שאין לי מה לעשות כבר לגור בעכו. הלכתי, למדתי כל מקצועות היופי, ניסיתי כמה שאפשר לפרנס את עצמי. עבדתי 13 שעות, וראיתי שאני מאבדת את הילדים. והיה חשוב לי לגדל אותם כמו שאני רוצה, מחונכים, ושהעבודה שלי לא תיקח ממני את החינוך שלהם. כשהגענו לקיבוץ יחיעם, נכנסנו לבית ספר, אם זה עם החברים, בכלל הכל בזכות אמא. היא חינכה אותנו, גידלה אותנו, נתנו חינוך טוב, איך להיכנס, הסבירה לנו שאנחנו לא צריכים להסתיר את הזהות שלנו, כולנו בני אדם, ואין צורך בזה, ולפני שאנחנו באים ואומרים מי אנחנו, קודם כל מה המוצא ומה השם, ולא להסתיר את זה. המנהל לא רצה פשוט לקבל את הילדים שלי רק בגלל שהם ערבים. הייתי צריכה להיכנס, וכאילו היה מצב לא נעים. שאני הלכתי אליו למשרד, ראיתי אותו, היה בישיבה, והוא ביקש ממני לצאת, ואני לא רציתי לצאת. רק רציתי להגיד לו, אני ידעתי שאתה לא תקבל את הילדים שלי, רק להיותם הערבים. תודה למד, דצל גולני. חייל מצטיין, מחלקה אחת, חוסם חזקיה. הילדים שלי שרצו להתגייס, אז הם הגיעו לגיל 18, זה היה מובן מאליו שהם הולכים לצבא. אנחנו לא דיברנו על הצבא בכלל, אני לא שכנעתי את הילדים, אבל אני כאמא חד-הורית, ואני באה ממקום אחר, והם לא חייבים להתגייס, הם מתנדבים, ואני הולכת עוד פעם לפרנס אותם עוד 3 שנים, שהם יכלו ללכת ללמוד ולהתחיל לעבוד ולרדת ממני. עכשיו, יש הרבה שאלות על הילדים שלי בצבא, איך הם התקבלו, איך הם בתור הערבים, לא ידענו שהם מוסלמים שמקבלים את זה. את דדו למשל קיבלו, קודם כל אנחנו התקשרנו ללשכת גיוס, אנחנו יזמנו, התקשרנו אליהם, שאלו אותו מה הוא, אמר להם אני ערבי, אני מוסלמי, אוקיי, איך השם? דדו. נתקו לו, נסענו עד לטבריה ונכנסנו, ודדו התגייס והוא התקבל בברכה, כאילו בצבא. לא הייתה לו שום בעיה, ושוב, הוא היה גאה להיות ערבי, הוא היה גאה, הוא לא הסתיר את הזהות שלו. המשפחה של אמא לא כל כך קיבלה את זה, ולא בתור שלא לתרום משהו למדינה, בתור זה שאני בחורה, וזה לא מקובל אצלנו. ואמא גם לעמדה, ראיתי איך שהיא מדברת, אז אני גם לקחתי דוגמה ממנה, שזה כן לתרום למדינה, אנחנו גרים במדינה הזאת, ומה שיש מחוץ למדינת ישראל, זה לא מעניין. במלחמה אנחנו גילינו שאנחנו ישראלים לכל דבר. גם נתנו לנו את התחושה. היינו נכנסים לאמא, יושבים, והילדים בדרך כבר היו אומרים לי, טוב יאללה עכשיו אנחנו נהיה הישראלים והערבים שמה. אז היינו נכנסים, אני והילדים שלי בצד אחד, והמשפחה בצד השני. הם מתחילים לדבר על עזה ומה קורה בעזה, ולמשל אמא שלי הייתה אומרת, תראי איך נרצחו, לא חרם על הילדים פה וחרם על הילדים שם. ואנחנו ישר אוטומטית, כאילו זה, אין דבר כזה, אנחנו לא עושים את זה, מזה אנחנו, הצבא. ואז היינו מתווכחים, וזה לא היה נגמר טוב. היו זמנים שהייתי פשוט קמה ולוקחת את הילדים ויוצאת. אני כל חג העצמאות הייתי יושבת מול הטלוויזיה והייתי בוכה על האימהות שאיבדו את החיילים שלהם. אני רואה כל חייל עם מדים, זה דדו וחוסם, קשה לי להתנתק מזה. ואני אומרת, כאילו, רק לחשוב על זה, על מה כל המלחמה הזאת, על מה? לאבד את היקר מכל העולם, בשביל האדמה, בשביל חול, אבל הם מקדשים את המוות, ואנחנו מקדשים את החיים. זה ההבדל בינינו. בין מי למי? בין ערבים ויהודים. בין ישראלי לבין פלסטינאים. המגזר הערבי יש לו בעיה. המגזר הערבי הוא חושב שהוא מקופח. קל להם להיות בצד של המרמור. ואני לא מבינה את זה, למה? הרי אתם לומדים ואתם עובדים ואתם מתקבלים להשכלה גבוהה ואתם נמצאים בכל מקום, רופאים, מהנדסים, מורים, מורות, עסקים. על איזה קיפוח אתם מדברים? על מה? וגם בבחירות אתם הולכים ובוחרים אותם אנשים. למה אתם בוחרים אותם אנשים? למה אתם בוחרים אותם חברי כנסת? למה אתם לא מנסים לשנות? למה אתם לא קוראים לילד בשמו ואתם יוצאים החוצה? למה אני צריכה להרגיש
1000 פעמים חרה, שאני מסתכלת לילדים שלי בעיניים, למה הבאתי אותם, לאיזה דת אני כפיתי עליהם, למה? אין לך תשובה. עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, דוד מלך ישראל. אני אומרת הכל, ולא פוחדת ולא דואגת, ואם יקרה משהו, אז יקרה. אני מעדיפה למות אמיצה מאשר לחיות כטיפשה. ועל זה גם יש לי מריבות עם הבן שלי. למה? מה צריכה את זה? למה? עוד ירצחו אותך, עוד תיתנו לך כדור בראש, ממש ככה הוא אומר לי. אבל יש בי את היכולת להיות מנהיגה גדולה, לוחמת אמיתית למען זכויות האדם, האזרח. כל הדרך הזאת שאני עושה לבד, זה עלה לי ביוקר. אני לא אכחיש שהעבודה נפגעה פרנסה, נשים הפסיקו להגיע, פוחדות מאיזשהו מטורף ינקום בי. אני עברתי 3 פעמים מדירה לדירה, כי בעלי הבית פחדו, אבל זה לא שבר אותי. מבחינה כלכלית זה ריסק אותי, כן, זה ריסק אותי. אבל שוב, אני מאמינה בצדקת דרכי, ואני מאמינה באו למעלה. אני מרוצה מאוד, מאוד מרוצה מהצעירים שמתקשרים אליי, ושואלים כל מיני שאלות, או שמתקשרים לבת שלי ושואלים כל מיני שאלות. אני מאוד מתרגשת לראות בנות מוסלמיות במיוחד, עם כיסוי ראש, שבודקות כאילו לאן ללכת, איך להגיע לשירות לאומי. ובזה יש לי את ההצלחה. את ההצלחה שלי אני כבר עשיתי. אז הייתי רוצה כן לייצג אותם, הייתי רוצה להגיע לכנסת, להתקדם בפוליטיקה, לתמוך בנשים מוכות, לתמוך בנשים ערביות שנאנסות. כשאני אהיה חברת כנסת, אני אגיע לכאן ואני אעשה, ניצחתי. היא זועקת עבורי, מלחמה לא תלמדוני, את אהבתכם ארוני, תנו לגדול בשקט. היא זועקת עבורי, מלחמה לא תלמדוני, את אהבתכם ארוני, תנו לגדול בשקט. הפרחים ישובו לפרוח, ונשוב לצהול ולשמוח, עם האור ועם התכלת, תנו לחיות כמו ילד.